אומר הגאון מבינה, ביום שתשמעו שרוסיה מעמידה צבא גדול להילחם נגד אוקראינה, הוא לא קרא לה אוקראינה, הוא קרא לה אוקרין, אוקרין, משהו כזה, הוא אמר הגאון מבינה, ביום שתראו את זה, אל תורידו את הבגדים של שבת. הבנתם? ביום שתשמעו באחרית הימים שרוסיה תקום ותשים מאות אלפים של חיילים נגד אוקראינה, אל תורידו את הבגדי שבת. למה? כי בשביעי יבוא משיח. ובשביעי, כן? זה שיבוא משיח יהיה הכל בחינת שבת. אז אל תוריד את הבגדי שבת. כי זה אוטוטו. פורים, פורים. זה נהפוך. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא הולך לנקות. ואני מדבר עם זה, ואני אומר לכם, אין הרבה זמן. אני לא אומר זמן כי אני לא יודע זמן. ואף אחד לא יודע זמן. אבל אני יודע שזה קרוב וקרוב מאוד. מי שיש לו תכנונים של העולם הצעצוע הזה, תוציא את כל התכנונים שלך ותתחיל להלביש את הבגדי שבת ותתחיל לקדש את עצמך, כמו שבשבת לא מעשנים סיגריות, כמו שבשבת לא מדליקים חשמל, כמו שבשבת עושים רק דברים קדושים, כך כל יום ויום תתחיל לקדש את עצמך. חודש הבא, תקשיבו מה אני אומר לכם, חודש הבא, עד הרבה, יתחיל העולם, אתם תראו בדיוק מה קורה. ונקווה בעזרת השם שהפסח הזה, אנחנו יצאים.